היוש, מה עניינים? טוב, אנחנו הולכות היום לקשקש קצת על הסופה שעומדים והטיול שהיינו בו, אז בעצם בפעם האחרונה עצרנו ככה אחרי רגע לפני שיצאנו לדרך, ואת הסופה שאחרון, בכלל את השלושה לילות, ארבעה ימים האחרונים, בילינו באזור שנקרא ארנל, הרגש ארנל, העיירה ליד ההרגש שנקראת לה פורטונה. זה בערך במרחק של 3.5 שעות ככה, אם הולכים דוח, עם ילדים זה אף פעם לא דוח, אז זה לקח לנו כמעט 5-5.5 שעות להגיע. ואני יכולה להגיד שהדרך מחאקו היא דרך לא פשוטה, הכבישים הם מאוד מאוד צרים, ככה שאם עכשיו אנחנו מאחורי מסעית, אז נתקענו, אין דרך לעקוף, הם מאוד מאוד מפותלים, עלייה ירידה, עלייה ירידה, יש בחילה קודם כל 3/4 מהדרך עם הפיתולים האלה, אבל נחמד, כי הוא נחמד לעבור ככה בין ערים ובאמת לראות איך אנשים גרים, חיים, איך ערים שונות או שכונות שונות נראות, איפה ככה אנשים מוצאים את עצמם ממוקמים. אז עשינו את הדרך הזאת, יצאנו מפה בצהריים, סביבות 12, של יום שישי, וככה נסענו בכל הפיתוליאדה הזאת. פתאום ראינו, התחלנו לראות לצידי הדרך שלטים בעברית, שזה היה כאילו, תמיד זה קטע כזה, נכון, במיוחד זה שנמצאים בחול, פתאום רואים איזה שלט בעברית, אז זה ישר מעורר סקרנות ככה מאוד מאוד גדולה. אז עקבנו אחרי השלטים וראינו שרשום בית הערכה, מסעדה, חומוס, כאלה, וגם היינו רעבים ככה שזה את אימבול. ועצרנו וראינו מקום שקוראים לו Land in Love, אם אני לא טועה, אני אשים פה גם את הקישור. וזה מין בית הערכה / שלטר, מקום מקלט לחיות, לכלבים ולחתולים. הם מחזיקים שם 450 כלבים ו-350 חתולים, יש שם מין בית הערכה ואפשר להתנדב ולבוא ולטפל ככה בכל החיות. ודיברנו עם אחת מהבעלים של המקום, בחורה מתוקה ביותר, שהיא גם זאת שערכה אותנו במסעדה. יש להם שתי מסעדות, מסעדה טבעונית ומסעדה צמחונית, היינו ספציפית באזור של המסעדה הצמחונית, והיא סיפרה שהם עברו לפה לפני 16 שנים, 25 חבר'ה מישראל, כולם ככה עם בעלי חיים מהארץ, העבירו את כל הבעלי חיים בו, מצאו את הקרקע הגדולה הזאת ופשוט השתגעו שם, ועכשיו הם באמת מקבלים ומערכים מטיילים מכל העולם, מתנדבים שגרים שם או כאלה שבאים פשוט להתארח או לעצור אפילו ככה במסעדה. הזמנו כמה מנות חומוס ופיתות ומין שווארמה טבעונית כזאת, ואני חייבת להגיד שהיה מאוד מאוד טעים, כך שאם אתם במקרה עוברים שם באזור, זה אחלה נקודת עצירה, לעצור, מאוד צבעוני, נחמד, הילדים היה להם מקום כזה לרוץ, להסתובב, להיות בחופשי, דני זחלה כזה בכל מקום, מאוד נקי, והיה ממש נחמד, כאילו כיף לגלות, במיוחד ישראלים, יש משהו שתמיד מחבר אותנו, אין מה לעשות, ובאמת זה היה מאוד מאוד כיף. משם היה לנו עוד בערך שעה וקצת נסיעה, המשכנו לכיוון לה פורטונה. לה פורטונה זה אזור שהוא מין רחוב כזה ראשי שכולו מלא במסעדות כאלה קטנות, סופרמרקטים, מיני מרקטים, אפילו לא סופרמרקטים, מיני מרקטים כאלה, מלונות, לכל המלונות יש שם בריכות מעיינות חמים. ויש את המלון שהוא המלון המוכר ביותר מכל המלונות שם באזור, שנקרא טבקון, שבעצם הוא המלון היחיד שהמים שמגיעים, מגיעים ישירות מההר געש. זה המלון שהמליצו לנו להתארח בו, וזה המלון שסגרתי בו גם ככה את הלילות האלה מראש. אני חושבת שאם מזמינים מספיק זמן מראש, קודם כל אפשר למצוא במקום, ושתיים אפשר למצוא דילים די טובים. אז סגרנו לשלושה לילות עם ארוחת בוקר, וקודם כל החדר היה מדהים, כאילו היה חדר כזה של שני מפלסים, חלק אחד זה מין סלון כזה שהילדים שם סידרו להם את המיטות וישנו, והחלק השני זה מיטה זוגית. כשאנחנו ישבנו, שמנו שם את דני כזה בהריסה בצד, אז קודם כל החדר מאוד מרווח, מדהים, מרפסת, ממש ממש בתוך הג'ונגל, כמו בהרבה אזורים פה. איזה מטורף, כאילו, אנחנו בג'ונגל. ובאמת האזור של מקלחת, ככה זה מאוד גדול. הגענו כבר, היה די מאוחר, היה קרוב ל-6... 6:30, 7, משהו כזה, אז כבר עשינו, כולנו היינו גמורים, עשינו לילדים ככה מקלחות, נתנו להם קצת זמן גם בג'קוזי, הם התלהבו מזה ולעשות קצף, וגם ככה בחדר, טלוויזיה, טאבלטים, לשחק קצת. הלכנו, כולנו נפלנו פשוט, הלכנו לישון.
וקמנו בבוקר ובאמת חשבנו מה לעשות, ואחד הדברים שמראש הסתכלתי והיו לי כל מיני נקודות כאלה שאני רוצה, לא ידעתי איך הלו"ז יסתדר, כי הכל מאוד עולה במזג האוויר, אם יש גשם, אז יש דברים שלא נעים להסתובב בגשם, ככה שהשארתי את זה די פתוח, מאחר וזה גם העונה הרטובה, העונה הפחות מתוירת, אז ידעתי שלא חובה להזמין דברים מראש, אבל היו לי את האתרים שידעתי שאני רוצה להגיע, ואחד מהאתרים האלה היה מקום שנקרא פרויקט אואסיס, משהו כזה. אני אעלה לכם את הקישור, שזה מין שלטר של חיות. אחד הדברים שקורים בקוסטה ריקה זה שגני החיות הם מחוץ לחוק, הם לא חוקיים פה. יש פה הרבה מקלטים לחיות, שבעצם זה מרכזי טיפול, שלוקחים חיות שהן פצועות, שהן לא יכולות להסתדר בחוץ, מטפלים, דואגים להם, ואחרי זה אם אפשר משחררים אותם כמובן לחופשי. הביקור בכזה מקום הוא שונה מביקור בספארי או בגן חיות. אתה חובה ללכת עם מדריך, זה מאוד קטן, זה לא מאורגן כזה כמו גן חיות, הולכים, עוברים בחיות, אפשר לטפל בהם, הם מחפשים גם מתנדבים בדרך כלל במקומות האלה שיכולים או להישאר לישון שם, או לטפל ולבוא ולטפל בחיות, וזה באמת, אני חושבת שזה חוויה מדהימה, כי זה, קודם כל, זה כל כך שונה מגן חיות, ויש בזה משהו שהוא כל כך יפה, וזה נותן גם לילדים הזדמנות לחוות את זה קצת אחרת, וזה היה בתכנון שלי להגיע, וככה שלחתי, כולם פה כבר עוזבים וואטסאפ, על זה דיברנו, ושלחתי וואטסאפ למקום, וקיבלתי הודעה שאין מקומות בכלל, כל הסוף שבוע, יש להם פעמיים ביום שהם מוציאים סיור, 8:30 בבוקר, 1 בצהריים, והכל כבר מלא, אין מקום לצערם, וזה בייס אותי, כאילו, אני חושבת שאם כבר מתכננים, ויש ימים מוקסמים שהולכים לטיול, ויש דברים שאתם יודעות שאתם רוצות לראות, שווה לסגור את הדברים האלה מראש, כי אחרי זה חבל, כי אני לא אגיע לשם עוד פעם, לא בביקור הזה, וזה מקום שרציתי לבקר בו. אז עברתי לפלן בי והסתכלתי על שאר הרשימה, ובאחד מהדברים שהיה שם היה לי את האופציה של סיור שוקולד וקפה, והמליצו לי לעשות את זה באמת באזור הזה. בקוסטה ריקה בכל מקום יש סיור שוקולד וקפה, פה ברחוב יש איזה שניים שמציעים פה בג'ונגלים של חאקו, ובאמת כמעט כל מקום בנואל אנטוניו ראינו את זה, אבל מראש השארתי את זה לשם, ובבוקר הקמנו. התרגלנו, הלכנו לארוחת בוקר במלון, שאני חושבת שהייתה אחת ארוחות בוקר מפנקות. בדרך כלל במלונות אין ירקות, ושם היה קצת כזה לבחור. אבל היה חביתות, והיה פלחמים, והיה ממרחים, ויוגורטים, ומיצים, ובאמת היה מאוד מאוד כיף. לפני הסיור שוקולד החלטנו לעצור בהר געש, בתצפית, ולראות ככה את הר געש ארנל. אפשר מאותו מקום שעצרנו גם לצאת לטרקים, יש טרק של שעתיים ויש של 4 שעות, של 1.5 שעות אני חושבת, החלטנו לא לעשות את זה בגלל הילדים, נראה שזה פחות גם יעניין אותם, וגם למרות שיש לנו את המנסה הזה שמתלבש ככה על הגב ורכשנו אותו במיוחד לכבוד הטיול, מאחר ואנחנו במוד כזה שרצינו לעשות אטרקציה אחת ביום, אז החלטנו לוותר על החלק של הטרק, באמת להגיע לראות את התצפית, ושווה לגמרי לעצור שם. יש שם גם אחלה בית קפה, מסעדה כזאת קטנה, לא יודעת אם לקרוא לזה ממש מסעדה, אבל יותר בוא נגיד בית קפה כזה בר למעלה שאפשר לעצור לשתות. לא הייתה ראות מבחינת העננים, העננים הסתירו קצת ההרגש, אבל עדיין היה מדהים לראות את המקום, ולגמרי לגמרי פה מומלץ, אתם יכולים לראות את התמונות, כמה ילדים נהנו, ואיך באמת זה נראה מלמעלה. ומשם המשכנו לסיור שוקולד, כשהכל במרחק של 15-20 דקות מהמלון שישנו בו, ככה שזה היה מאוד מאוד נוח. הגענו לסיור, היה לנו סיור פרטי, רק אנחנו עם המדריך, והאמת שהיה ממש מעל הציפיות. גם היה מרתק מבחינת ההסבר להבין איך מכזה דבר יוצא שוקולד, שאנחנו רגילות ואוהבות לאכול על בסיס יומיומי. הוא ממש שפתח את זה וראינו איך הפרי הזה של השוקולד, שאפשר לאכול אותו, אפילו לא מזכיר בטעמו את טעם השוקולד, שזה קטע, כאילו זה בסוף מגיע מפרי. רואים את כל התהליך, איך זה מתחיל מרמת הצמח ששוטלים, ועד הרמה של קוטפים, איך הם מסננים, איך הם מייבשים, איך מבשלים, איך הם קולים את זה, עד שזה מגיע למצב מעובד, עוברים ממש תחנה תחנה, נוגעים, רואים, תואמים, מאוד מאוד מגניב, עד שהגענו לתחנה ששם אפשר ממש להכין את השוקולד, כאילו קיבלנו, תחנו את השוקולד למין הפקה כזאת, הרבבנו את זה, היה מלא אופציות שכל אחד יכול להרכיב לעצמו בטעמים שהוא אוהב, קצת חריף, קצת מלוח, קצת קרנצ'י, טעם ונילה, כזה, מערבבים הכל בפנים, יוצרים את השוקולד למקפיא, ואז יש ממש ברים של שוקולד כאלה מוכנים שאפשר לקחת הביתה. מאוד חוויה, מאוד מגניב.
ואחרי זה המשכנו לסיור קפה, וגם עוברים ממש בין מטעי הקפה, מכירים את כל הצמחים השונים, כל השיחים השונים, רואים מרמת הקטיף שהכל בעבודת יד פשוט. הם כותפים, מאחר וקוסטה ריקה היא לא מישורית, והמכונות פשוט לא יכולות לעבור כאן ולשרוד את השטח הזה. אז הכל הוא ידני, הם עושים הכל ידני, כותפים את הכל ידני, ובגלל שאין עונה אחת וכל הזמן יש את הגשמים, אז יוצא המצב שהם כל הזמן צריכים ללכת ולכתוב ולסנן מתוך הפולים או מתוך הפירות מה מוכן, מה לא מוכן. כאילו העבודה היא באמת מאוד מאוד סיזיפית, מאוד מאוד קשה, הם עושים את הכל ידני, הם מקבלים בסוף היום העובדים, צריכים להגיע עם סקים כאלה, קופסאות, 5 קופסאות כאלה בממוצע, 25 קופסאות כאלה בממוצע הם עושים ביום, והם מקבלים את השכר שלהם על פי הנפח של התוצרת שהם הצליחו ככה לקטוף, וזה פחות או יותר היום סביבות $50 ליום השכר, על באמת עבודה מאוד מאוד קשה של 9-10 שעות ביום. הקפה שאנחנו שותות נשתל ונכנס לאדמה במינימום לפני 5 שנים. כל התהליך הזה של מהשתילה ועד הכיתוב וייבוש וכל השלבים שזה עובר עד שזה מגיע אלינו לכוס קפה שלנו, זה 5 שנים, שזה מטורף. זה פתאום גורם להעריך את הדברים האלה, את הקפה, את הקקאו, את השוקולד, איך פותחים. גילינו ששוקולד לבן בכלל לא מכינים אותו מהקקאו, אלא מכינים אותו מחמאת הקקאו, מהחמאה שממצים מתוך הקקאו. מדהים, מרתק, אני חושבת ששווה, במיוחד עם ילדים קטנים, כבר דיברנו על זה לפני זה, עם הסיורים הפרטיים, יש משהו שהוא מתאים את זה במיוחד כרגע לרמת ריכוז והסבלנות שלהם. היו שם בננות, מטעים של בננות שגדלו, שככה עשרות בננות שוכבות ורק מחכות שמישהו יאכל אותם, שהן מתוקות ברמות היסטריות וטעימות מאוד, והוא אומר, יש לנו יותר בננות ממה שאנחנו בכלל יכולים לאכול, אז ככה יוצא שהמון המון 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 בננות פשוט שוכבות פה ונרכבות ומזינות את עצמם עד שגדל עץ בננות חדש. הייתה חוויה מדהימה, שתינו קפה, אכלנו את השוקולד, הילדים נהנו, זה היה בסביבות השעתיים כמעט, וזהו, ואז המשכנו משם, החלטנו לעשות מוד כזה של לא להסתובב כל היום, אלא באמת לעשות איזושהי אטרקציה אחת, ואז להמשיך וליהנות באמת מהמלון ולנוח ולהיות בבריכה ובמעיינות.